ברוך השם זכינו להוציא לאור ספר על כל חומש שמות, כל פרשיות חומש שמות, ספר שנערך בעמל גדול, במאמץ גדול, ויש בו הרבה יסודות של חסידות, של פנימיות התורה, של ההתחזקות של רבנו בספר הזה. ספר נקרא על פרשת דרכים, על חומש שמות. כל מי שמעוניין לרכוש אותו מוזמן להתקשר אלינו או להתחבר דרך האתר, ונשמח לשלוח לו את זה. בעזרת השם נמשיך בסיפור מעשה מעבדת בת מלך. ושבוע שעבר הגענו שהשני למלכות שמחפש את הבת מלך העבודה הגיע לארמון, והיו שם הרבה חילות בארמון, והשני למלכות פחד שלא ייתנו לו להיכנס לתוך הארמון. הוא ראה שם חילות, הכוונה קבוצות של חיילים, הוא ראה שיש שם הרבה חיילים, אז הוא חשב שלא ייתנו לו להיכנס לשם. אז הבן אומר, ואף אחד לא דיבר איתו. וכשהוא נכנס פנימה, הוא ישב אכל ושתה, הבן הוא ככה מתאר, הוא ישב אכל ושתה, וראה את המלך יושב על כיסא מלכות עם עטרה בראשו, הכוונה עם כתר בראשו, והמלך ציווה שיביאו את הבת מלך, סליחה, שיביאו את המלכה. והלכו והביאו את המלכה, וכשהוא ראה, הוא ראה את המלכה, אז הוא הכיר שזאת הבת מלך שהוא כבר הרבה שנים מחפש אותה. ואז היא הסתכלה והיא הכירה אותו גם כן, כי היא הייתה מהארמון של האבא שלה, המלך, היא הכירה אותו. ואז היא ניגשה אליו ואמרה לו, אתה מכיר אותי? הוא אמר לה, כן, אתה בת המלך האבודה, אני מחפש אותך, אני רוצה להחזיר אותך לאבא. אז היא אמרה לו, לא תוכל להחזיר אותי, לא תוכל להוציא אותי מכאן, כי אם כשתהיה בוחר לך מקום ותהיה יושב שם שנה אחת, וכל השנה תתגעגע אחריי להוציא אותי, ובכל זמן שיהיה לך פנאי תהיה רק מתגעגע ומבקש ומצפה להוציא אותי, ותהיה מתענה, וביום האחרון מהשנה תהיה מתענה ולא תשען כל המעט לעט, והלך ועשה כן. אז נזכיר קצת מה שדיברנו, כדי להיכנס לפירושים ולמשמעות וקצת לעומק העניין של הסיפורי מעשיות, אחד המפתחות זה להבין הגיבורים של הסיפור, על מי הם מרמזים, על מי ועל מה הם מרמזים. אז כמו קצת אנחנו דיברנו על זה, נסכם את זה בקצרה. השני למלכות זה אנחנו, זה כלומר כל אדם יהודי, ולכל אחד מאיתנו יש אבדות. בעולם הזה באנו לחפש את האבדות שלנו. לשם כך הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה לחפש את האבדות שלנו. ומה זה האבדות? האבדות זה בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא חלקים של נפש, רוח, נשמה שחסרים מאיתנו. אבל זה לא כל כך מובן לנו. מה הכוונה נפש חסרה לנו, רוח חסרה, נשמה? אז עיקר הכוונה זה שכל אדם בא לעולם ויכול להשיג חוכמה מאוד גדולה. ולא רק שהוא יכול להשיג בעולם הזה חוכמה, אלא בעולם הזה אנחנו מכינים את עצמנו בעצם לאחרי 120 שנה לקראת עולם נצחי, שבו נוכל לעלות אין סוף מדרגות. וכל זה בהשגה של חוכמה, כי הלב של האדם מאוד שמח ברגע שהוא מבין דברים חדשים. זה אחד הדברים המשמחים ביותר את האדם, זה כל פעם שהוא מבין דברים חדשים, בפרט שהדברים החדשים הם קשורים לעצם האדם עצמו, לחיים שלנו, למציאות שלנו, זה מאוד משמח אותנו. כי העולם הזה יש בו המון חידות, המון קושיות, המון תמיות, המון אי הבנות שאנחנו לא מבינים. ככל שאדם זוכה להבין יותר, ככה האדם זוכה למעשה להשיג את השמחה. וזה נקרא בחינת האבדות של הנשמה. האבדות של החוכמה זה האבדות של הנשמה. זאת אומרת, בעצם כל יהודי יכול להגיע למדרגה שהוא רואה מסוף העולם ועד קצהו. אנחנו צריכים להאמין בזה. לפעמים אנחנו אומרים, אנחנו, אלוהי שנבין משהו קטן. אבל באמת, בפוטנציאל, בכוח, יש באפשרותנו להשיג דברים מאוד גדולים, וכל מעברי העולם, כל מה שעובר איתנו בעולם הזה, בחיים, זה כדי להוליך אותנו בדרך הזאת שנזכה להגיע למקום הזה. זה בחינת האבדות של הנשמה. הבחינה של האבדות של הרוח, זה קצת דיברנו על הנקודה הזאת, זה האבדות שיש לנו בלב. מה הכוונה? מה איבדנו בלב?
יש בלב, בלב זה, זה למעשה עולם הרגשות, ויש שתי בחינות בעולם הרגשות. יש עולם רגשות שהוא מאוד קדוש, מאוד טהור, מאוד רוחני, ולמעשה כשזוכים לקבל הערה מהמקום הטוב בעולם הרגשות, אז כתוב בספרים הקדושים, הרמח"ל ועוד כותבים את זה, זה למעשה הערה של הגן עדן. כי אין נועם גדול כמו שמקבלים רגש מהמקום הטוב. הרגשות החיוביים, שזה בעצם עולם, זה תיקון עולם הרגש, זה, יש הרבה רגשות בצד הזה, אבל הם שני שורשים יש להם. בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא חסדים וגבורות, ובלשון שלנו זה אהבה ויראה. כאשר מאיר בלב האדם אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, יראת השם, יראת תלמידי חכמים, רבי עקיבא בגמרא מרבה, יראה, עניין של יראת תלמידי חכמים, כשאדם מרגיש את זה, ועושה אדם, זה, הרמח"ל כותב בספר שנקרא אדיר במרום, אדם זוכה לקבל הערה מגן עדן. להרגיש את זה, זה בחינה של הערה מגן עדן. כי זה נועם מאוד גדול, זה הנעימות הכי גדולה. אבל יש גם עולם הרגש השלילי. מה זה עולם הרגש השלילי? זה כעס, שנאה, הקפדה, וזה מוליד חוסר סובלנות, חוסר יכולת להכיל את השני, לקבל, להקשיב לשני, לשמוע את השני. ואז גם זה גורם בתוך האדם חוסר מנוחה. למעשה, אנחנו לא מבינים מה זה גן עדן וגיהנום, זה שני מקומות קיימים, קיימים באמת במציאות, אנחנו לא מבינים אותם. בעולם הזה, כשיש לנו עולם הרגש החיובי, זאת אומרת, אהבה ויראה שבקדושה, זה נקרא, הרמח"ל אומר, זה רוח יצא מגן עדן, כשאדם מרגיש את זה. אבל כנגד זה, יש רוח לא טובה מהגיהנום. לכן חז"ל אומרים, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כי למעשה, הרגשות השליליים, זה הדבר הכי לא נעים לנו בחיים. רק כל כך מבולבלים בעולם הזה, אפילו לא שמים לב לזה. אבל התורה מלמדת אותנו את הנקודה הזאת. אחד הדברים שאנחנו הכי צריכים לברוח, זה מהמידות הלא טובות, מהרגשות השליליים. שזה הכל בעצם שקר, זה התחברות עם שקר. יש ספר מאוד חשוב של גליה רזיה. אז כתוב שם בגליה רזיה, שברגע שאדם חלילה הולך אחרי הסתרא אחרא, אחרי עצות היצר, אנחנו לא מדברים שאדם מתמודד, כשאדם לא מתמודד, כשאדם, שם ירחם, מתמכר למקומות האלה, בדור שלנו כולם בשגגה, אבל על כל פנים רובה דרובה זה בשגגה, ובלי ידיעה. אבל ברגע שאדם מתחבר לשם, זה מוליד בתוך האדם בעצם את כל הרגשות הלא נעימים. עצבות, דיכאונות, פחדים, חרדות, כעסים, הקפדות, כל הבחינה הזאת זה בהתחברות עם המקומות האלה. אז למעשה, הבת מלך העבודה זה חלקי נשמה ורוח שעבודים איתנו. זאת אומרת, נשמה זה שכל שאנחנו יכולים להשיג, רוח זה בחינת הרגשות שאנחנו יכולים להשיג, ולמעשה אנחנו, כל החיים שלנו זה מסע. זה מסע שהקדוש ברוך הוא מדי פעם בפעם מרמז לנו, מנוצץ בדעתנו איזה כיוונים, יש תמרורים בדרך כדי למצוא את הכיוון האמיתי. אבל אנחנו רואים שזה באמת לא קל, זה מאוד קשה להגיע לשם, ולכן בלי שידריכו אותנו ושיעזרו לנו, אנחנו באמת לא יכולים להגיע למקום הנכון. אי אפשר, כי העולם הזה יותר מדי מבלבל. כל העולם הזה זה עולם הרשש כותב, זה הבטן הבליה של הנחש. ומה המהות של הנחש? והנחש היה ערום מכל חיית השדה, זה ערמומיות, הוא כל הזמן מבלבל את האדם. גם אם האדם רוצה ללכת בו בכיוונים טובים ונכונים, היצר רע כל הזמן מבלבל אותו. וכנגד הבלבול, כי אנחנו באמת לא יכולים, הוא יותר כרגע, לא בשורש האמיתי, אנחנו יותר חכמים ממנו, אבל כרגע הוא יותר חכם איתנו, ולכן הוא מבלבל אותנו שלא נגיע ליעד האמיתי. למעשה, את הנקודה הזאת, זה הרמח"ל כותב במסילת ישרים, במשל גן המבוכים. הוא אומר שהעולם הזה זה כמו גן מבוכים שצריך להגיע למרכז, זה התיקון, זה למצוא את הבת מלך העבודה, שזה למצוא את עצמנו בעצם. אבל הבלבול בגן המבוכים הוא כל כך גדול שלא יודעים את הדרך להגיע למרכז. אז הרמח"ל כותב, במרכז הגן יש מגדל, ויש כאלה שהגיעו, זכו להגיע למרכז הגן, טיפסו על המגדל, הם רואים את הכל מלמעלה, אז הם יכולים להדריך אותנו. וזה בחינת הצדיקים האמיתיים שמדריכים
מושכים אותנו בכל הבלבולים והמבוכות שאנחנו מגיעים בעולם הזה. וזה יסוד ראשון בחיפוש הבת מלך. היסוד הראשון זה למעשה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיקים האמיתיים. כי צריך לדעת, זה לא בגלל שאנחנו לא מוכשרים, בגלל שאנחנו לא מוצלחים, זה לא קשור. זה פשוט אנחנו עדיין נמצאים בתוך העולם של הבלבול, זה המהות של הארץ, עד שנמצא את הדרך האמיתית, ולכן אנחנו צריכים הדרכה והכוונה. ולמעשה, כל המהלך הזה זה השלושה פסוקים הראשונים של התורה. הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. קודם כל, התורה סיפרה לנו, העולם הזה הוא נברא יש מאין. זה לא כל מיני רעיונות, כל השאר זה שטויות. יגידו מה שיגידו. כל המיליארד שנה זה קיים, יש ביניהם קצת מחלוקות. יש אומרים, על פי הביולוגיה הם אומרים שהעולם קיים 20 מיליון שנה. על פי הפיזיקה יש סטייה קטנה. זה בערך 5 מיליארד שנה. בין 20 מיליון ל-5 מיליארד, כמה זה כבר הסטייה? היא לא כל כך גדולה. זה לא כל כך משמעותי. אף אחד לא שם לב בעצם כמה בלבול יש בטענות שלהם. מיליארדים של שנה יש בין שיטה לשיטה. אבל ברוך השם, השם נתן לנו תורת אמת. אז אנחנו יודעים, כתוב, התורה אומרת לנו 5,783 שנה, העולם קיים, זה מה שהוא קיים. זהו, זה ברוך השם, אנחנו לא צריכים להסתבך מזה. ראיתי דבר מעניין השבוע, אם אנחנו נוגעים בנקודה הזאת, זה במאמר מוסגר. אחד הטענות, ברור שאנחנו יודעים שזו טענה מאוד טיפשית, אבל אחד הטענות שהתורה זה עולם מחשבה של ימי הביניים, אבל ברוך השם, עכשיו יש לנו מדע שהוא כל כך מפותח, זה כמו שהיה איזה מישהו קצת טיפש, אמר, מכון ויצמן זה בית המקדש של הדור שלנו, אז אם המדענים היו יודעים קצת ללמוד גמרא וקצת להקשיב לדברי חז"ל, היו חוסכים כל כך הרבה כסף, היה אפשר לקחת את כל הכסף שהשקיעו להשקיע את זה בגמחים. היו עוזרים לעניים במקום לעשות את כל הדמיונות שלהם. אז השבוע ראיתי פרט מעניין. יש שאלה כמה זמן לוקח לשמש לעשות היקף סביב כדור הארץ. היום הטכנולוגיה מאוד התקדמה והיא מגיעה לדיוקים של חלקי השניות. מתי הגיעו לזמן הזה? הגיעו לזמן הזה, זה ב-20-30 שנה האחרונות, הם מדייקים את זה. הרמב״ם כותב בהלכות קידוש החודש את הזמן, ויש סטייה ב-4.3 שניות בין מה שהרמב״ם כותב לפני יותר מ-800 שנה לבין מה שהם הגיעו ב-20 שנה האחרונות. אז במקום לשלוח חלליות, להשקיע מיליארדים, כל כך הרבה כסף, היו פותחים את הרמב״ם, בהלכות קידוש החודש, פרק י"ב, היו רואים, ישר מקבלים את התוצאה, מה צריך להתאמץ כל כך. ברוך השם, נתנו רק איזה דוגמה, ניצוץ קטן מאוד, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, תורת אמת נתן לנו. באמת יש לנו את הכל בתורה. אז למעשה, מבריאת העולם, אנחנו מחפשים את הבת מלך. ברגע שכל הנשמות יגיעו כבר לתכליתם, התכלית זה לא שנגיע לשלמות, התכלית שנהיה בדרך השלמות, כלומר בכיוון. לא דורשים מאיתנו כבר מכל יהודי שיגיע לשלמות מציאת הבת מלך. כי זה ייקח קצת יותר ממה שהקדוש ברוך הוא הקציב. זה לוקח הרבה זמן. אבל רבנו ארי כותב, ברגע שאדם כבר נמצא בכיוון הנכון, מבחינתו כבר משיח יכול להגיע. כבר אין מניעה שמשיח יגיע. אז החיפוש של הבת מלך, זה למעשה התכלית. אז אמרנו קודם שתי דברים, נשמה ורוח, שזה מחשבה והרגשה, אבל באמת יש עוד חלק אחד שנקרא נפש, והדור שלנו דווקא בנקודת הנפש מאוד מאוד מתברר. בנקודת הנפש, כי כל דור, כל דור מברר את כל השלוש בחינות, כל אדם מברר את השלוש בחינות, אבל יש הבדל בין הדורות, שיש דורות שיותר היה להם עבודה בבירור הנשמה, זאת אומרת בבירור האמת, חוכמת האמת, השכל האמיתי, אחר כך היו דורות שיותר היה הבירור שלהם, מודגש יותר בעניין של עולם הרגשות, אנחנו מתעסקים בנפש. מה זה הנפש? הנפש תכונתה צמאון והשתוקקות. וזה יש נפש אלוקית, וצמא לך נפשי, קמא לך בשרי, או לתורה, גרסה נפשי לתאווה. אז יש בחינה של השתוקקות של הנפש
להתקרב לקדוש ברוך הוא, להתקרב לתורה. כנגד זה עומד הנפש הבהמית, הנפש הבהמית שמושכת אותנו לתאוות העולם הזה. אז זה השלוש בחינות שאנחנו צריכים לברר, וזה למעשה הבת מלך העבודה. רבנו מציין פה, אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה במה שרבנו אומר. הפעם הראשונה הוא חיפש אותה הרבה שנים. עד שהוא מצא, עד שהוא פגש אותה פעם ראשונה, לקח הרבה שנים עד שהשני למלכות פוגש. אז מכאן אנחנו לומדים שקודם כל זה דרך ארוכה. לוקח הרבה זמן עד שאנחנו מוצאים את הבת מלך. אבל איפה הוא פגש אותה? איפה הוא פגש אותה? הוא לא ידע איפה הוא נמצא. עד שהיא לא דיברה איתו, הוא לא ידע איפה הוא נמצא. והיא אמרה לו, אתה יודע מה זה המקום הזה? המקום הזה, זה המקום של הלא טוב. והוא הגיע לשם בעצם בלי ידיעה. רבנו, כידוע, בכל פרט, בכל נקודה בסיפור, אומר דברים מאוד עמוקים. מה הנקודה, מה היסוד הזה שהוא מצא אותה בלא טוב? בארמון של הלא טוב. ושהוא הגיע לשם בלי ידיעה. רבנו אומר פה יסוד מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. רבנו אומר, כל אדם בהכרח חייב לרדת למקומות לא טובים. חייב לעבור את זה. אם זה כל מיני השיגונות שיש בעולם הזה. בדור שלנו זה לא כל כך מצוי, אבל יש כאלה שנפלו לקליפת הפילוסופיה, וזה, הכפירה. זה, היום אנחנו לא דור שכל כך מתעסק במחשבה, מה אכפת לנו בכלל מהפילוסופים. בן אדם מה אומר? באים בן אדם עם איזו טענה פילוסופית, אדם ממוצע בדור שלנו, רובנו ככולנו שם, בן אדם אומר, מה אכפת לי בכלל מפילוסופיה? אני רוצה במבה טובה, אני רוצה במבה טעימה, מה אכפת לי מי? זה, כי אנחנו מבררים הרבה יותר את הבחינה של הנפש, הנפש והרוח, מאשר העניינים של הנשמה, לכן לא מעניין אותנו. היום, מי שיצא לו לראות את הספר של הרמב״ם, איך זה נקרא? מורה נבוכים, שהוא מתעסק עם שאלות פילוסופיות. אף אחד תראה לך לא מבין בשמה הוא כתב לך את הספר הזה. מה לנו ולספר הזה? דורו של הרמב״ם היה צריך את הספר הזה. אנחנו פשוט לא צריכים את זה, כי זה לא מעניין אותנו. היום מה שמעניין אותנו זה היום סוגי שוקולד וכן הלאה. זה הבירור, הבירור שלנו זה יותר בבחינה של הנפש. אז זה בין הנפש האלוקית לבין הנפש הבהמית. אז רבנו אומר פה למעשה יסוד מאוד עמוק. האדם חייב לרדת למקום של הלא טוב, אבל בלי ידיעה, אסור שיהיה לאדם. זאת אומרת שאם אדם כבר התחיל להבין ולהשיג שיש ניצוצות קדושה ויש בחינה של תיקונים ועבודה גדולה במקומות הלא טוב, ואז הוא הולך לשם, הוא מתנדב לעשות את העבודה הזאת, הוא טועה בזה טעות גדולה מאוד והוא לא יצליח לעשות את זה. אז זה חייב להיות בלי דעת. לכן רבנו אומר, הוא הגיע למקום הזה, הוא ישב שם. אז רבנו אומר, אכל ושתה והסתכל, זה מה שאנחנו עושים בעולם הזה. מגיעים למקומות, אוכלים, שותים, מסתכלים, ולא תטורו, אז כן תטורו, עד שהם מקבלים את הניצוץ, אז כן תטורו, הפוך, זה מצווה. יש כאלה יש חלקים בחברה שלנו שאומרים שתטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה מצווה מדאורייתא. זה בעצם הירידה לארמון של הלא טוב, שכל יהודי מתחייב. מצד מה אנחנו מתחייבים? למעשה זה סוד בריאת העולם. זה נקרא, העניין הזה שאנחנו חייבים לרדת אל הלא טוב, זה נקרא סוד שבירת הכלים. הקדוש ברוך הוא הכין את זה. בבריאת העולם הוא הכין את המהלך הזה, ולמעשה האדם לא יכול להגיע לתיקון שלו אם הוא לא יעבור את הדברים האלה. למה? כי איפה הבת מלך נמצאת? היא נמצאת בארמון של הלא טוב. אז הוא לא יכול לפגוש אותה עד שהוא לא יגיע לשם והוא יפגוש אותה. לכן חייבים לעבור את כל הדבר הזה, וזה למעשה סוד בריאת העולם. אם נשאל את השאלה למה, אז קודם כל תשובה ראשונה, אסור לנו לשאול למה. אסור לנו לשאול את הנקודה הזאת. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה בדברו. בגמרא במסכת חגיגה כתוב, אסור לאדם להסתכל מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור. מה לפנים, מה שהיה. אז הגמרא שואלת, למעלה ולמטה, אנחנו מבינים למה אסור. מה, מעניין שהגמרא אומרת, מה לאחור, מה יהיה. אז גם כן אסור לנו להסתכל. אסור לנו להסתכל. תמים תהיה מה שמלוקחה. שואלת הגמרא, אבל מה שהיה, למה אסור לנו לשאול על מה שהיה? הגמרא שואלת את השאלה הזאת. אז הגמרא אומרת, משל. משל למה הדבר דומה.
מת, משל למלך שציווה לבנות את הארמון שלו על הערמת זבל, ערמת האשפה שהייתה בעיר. במילים אחרות, פה לא רחוק מפה, במש, המקום, איך, אני לא יודע איך זה היום נקרא. זה, בנו שם הפארקים אמרו לי. אבל פעם, מי שיודע, מי שזוכר, זה היה שם כל הזבל של כל, של כל גוש דן. אז המלך ציווה לבנות את הארמון שלו על ערמת האשפה של, של המדינה. אז הגמרא אומרת, דבר המלך עושים, המלך ציווה, עושים את זה. פינו שם את האשפה, הקימו שם את הארמון. לבוא היום למלך ולהגיד לו, המלך, אתה זוכר שהארמון שלך בעצם בנוי על, על האשפה של המדינה? זה לא מכובד להגיד את זה. ככה הגמרא אומרת, לכן אסור לשאול מה היה. לכאורה, מה הקשר בין המשל לבין מה שהגמרא שאלה? למה אסור להסתכל על מה שהיה? למה הגמרא הביאה את המשל הזה? מה עומק הדבר? העניין של עומק הדבר, של המשל הזה, זה בעצם שאנחנו בונים את הארמונות שלנו, את הארמונות, את הבת מלך דקדושה, האשת חיל, אנחנו בונים אותה, זה ההתקללות שלנו, ההתחברות שלנו עם הקדושה, עם השכינה, למצוא את העבדות שלנו, אנחנו בונים את זה באמת על ערמות השפעה. זאת אומרת, חייבים לעבור בעולם הזה במהלכים כאלה, והגמרא אומרת, לא ראוי להזכיר את זה למלך, כוונת הגמרא, אנחנו לא יכולים להתבונן יתר על המידה בעומק הדבר. לדעת, הדבר הזה הוא גזירת מלך. למה זה צריך לעבור הדבר הזה? זה גזירת מלך. אנחנו רק צריכים לקבל את זה בתמימות ופשיטות, זה א', ב', לפעמים האדם יצא ממצרים. כן, הוא התרחק ממצרים. ואז מה קורה? ברגע שאנחנו יוצאים ממצרים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. כל בעל תשובה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותו ממצרים, הפרטית שלו. אז מה יש לנו אחר כך לעשות? מה העבודה שנשארה לנו לעשות אחרי שהוא הוציא אותנו ממצרים? זה כל החיים, זה להוציא את מצרים מתוכנו. זה הכל טבוע בתוכנו ואנחנו צריכים להילחם על זה. ואנחנו כולנו יודעים, זה מלחמה לא קלה ולא פשוטה להוציא את מצרים מתוכנו. ואז בשלב מסוים יש ניסיון לאדם שהוא יכול להתחיל לחוס על הקדוש ברוך הוא, נורא לי, אתה עושה את הכל, בעצם אתה הבאת אותי לאיפה שהבאת אותי, ואתה הוצאת אותי, ואתה מוליך אותי, ואתה משאיר עדיין בבחינות מסוימות את מצרים בתוכי. אדם מתחיל להגיד לקדוש ברוך הוא, על מה ולמה? כשאדם מתקרב, מתחיל להרגיש אור של קדושה, של קרבת השם, הוא כבר לא רוצה את מצרים. בהתחלה, כשאדם היה במצרים, הוא חשב שמצרים זה הגן עדן של בריאת העולם. הוא התבלבל. זה להגיע למקום הזה ולא יודעים. אבל כשאדם מתחיל לברר, מתחיל להרגיש, הוא מתחיל להתמרמר. למה אני צריך את הדברים האלה? אז צריך גם את זה, תמימות ופשיטות גם, לקבל שכך הנהגה של הקדוש ברוך הוא. ולעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יסביר לנו גם למה. זה אנחנו נדע. יום אחד אנחנו נדע. אבל בעצם כל הבניין הנצחי שלנו בנוי על זה, שהארמון המלך בנוי על ההשפעה. וזה סוד הבריאה. זה סוד גדול מאוד. אדם, לפני כמה זמן מישהו שאל אותי, אומר, איך יכול להיות? הייתי איפה שהייתי, עברתי מה שעברתי. בשביל מה? בשביל מה הייתי צריך לעבור את כל זה? היום הוא יודע את האמת, ברוך השם. אז הוא מתחבר עם נקודת האמת. אז אמרתי לו, כתוב בספרים הקדושים שזה סוד הבריאה ואסור לנו לשאול, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מהי התמימות? התמימות היא שאנחנו לא כועסים על הקדוש ברוך הוא, למה אתה העברת אותי את כל מה שהעברת אותי, ודבר נוסף, אנחנו גם לא כועסים שאנחנו עדיין עוברים. שעדיין זה אנחנו נלחמים בכל הבחינות האלה. אז זה למעשה מה שרבנו אומר, שהשני למלכות הגיע לארמון של הלא טוב, הוא לא ידע את זה. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. כי היו צדיקים מאוד מאוד גדולים במשך הדורות, הם היו קדושי עליון, והם רצו לתקן את העולם. זאת אומרת, הם היה להם דעת כל כך מאוד מאוד גדולה, והם ידעו שתיקון העולם חייב להיות על ידי מעבר בארמונות של הלא טוב. והם ראו, והיה להם כלים, והיה להם כוח, והיה להם דעת גדולה, והיה להם קדושה גדולה מאוד, אז הם כבר היה להם בחינה של דחף בשביל לתקן, לשם שמיים, ללכת למקומות האלה לברר. אז כתב בעל הלש ישבו בהחלמה בספר הדעה, וברגע שאדם יש לו כבר דעת, אסור לו לעשות את הבירור הזה. אסור לו ללכת לשם בשום פנים ובאופן, גם אם אתה מכוון לשם שמיים, אסור לך ללכת למקום הזה. אחד מהצדיקים הגדולים שטעו בזה, זה היה שלמה המלך. שלמה המלך,
כל מה שכתוב, זה צריך, בוודאי שאנחנו יודעים, שלמה המלך זה לא, חס ושלום, זה מישהו קל, קל דעת, טיפשון, מה זה, הולך להתחתן עם 1,000 נשים, ורובם היו גויות, מה לשלמה המלך ולכל הסיפור הזה? אלא בוודאי ששלמה המלך, כל כוונתו הייתה להוציא את הניצצות, את הבת מלך, שבדקדושה, להוציא אותה מהארמונות שלה לא טוב. ודאי שזו הייתה הכוונה שלו. אבל למה הוא טעה בזה? בדקות גדולה מאוד, לפי מדרגתו. למה הוא טעה בזה, שלמה המלך? כי הוא עשה את זה עם דעת. אם הוא היה עושה את זה, והוא לא היה מבין מה הוא עושה, אז הוא היה יכול. אבל ברגע שהוא כבר ידע את כל הסודות האלה, וידע איך לברר את זה, אז אסור לך לברר את זה. ובאמת, צריך לדעת, ודאי ששלמה המלך, כל מעשיו היו לשם שמיים, מתוך אהבת השם ואהבת ישראל ותיקון הבריאה. לא היה לו אפילו ניצוץ אחד שלו. אבל אתה יודע את זה, אסור לך לעשות את זה. ובפרט, איפה בפרט הייתה הטעות שלו? בזה שהוא התחתן, עם בת פרו. שם היה עיקר הקושי של הבירור של שלמה המלך. זה היה, למה? כי היה לה ניצוץ מאוד גבוה בקדושה, אבל היה הסתרה גדולה מאוד. היה בחינה של קליפה לא פשוטה בבירור הזה. ואז הוא טעה בזה. אחרי שהוא טעה בזה, והוא הבין את הטעות שלו, נכנסתי לארמון של הלא טוב, עם כל החילות פה, אז נכנסתי בטעות לשם, כי ידעתי, אז אסור היה לי כבר להיכנס, זו הייתה הטעות. אז הוא כתב, כדי לתקן את זה, הוא כתב את המזמור, אשת חיל מי ימצא. אז הביאור הליקוטים כותב, אשת חיל, אשת שנמצאת בחילות, מי ימצא אותה? זאת אומרת, ברגע שנכנסתי לשם עם דעת, כבר אני לא יכול למצוא אותה. זה כבר, הפסדתי את שלמות התיקון. למרות שהוא הפסיד, הוא רחוק מפנינים מכרע. אז הוא אומר, מפנינים זה מבצר של מרגליות. רגע נודע לו שהיא עברה למבצר של מרגליות, שנראה את זה בהמשך הסיפור. אז למעשה, זה, לכן אנחנו, מה שעברנו, עברנו, ובפרט שאדם יודע, בדור שלנו זה פשוט לראות את זה, כי למעשה כל התרבות החילונית, זה מתחיל מההשכלה, זה הכל היה בהשגחה פרטית של הבירור הזה. זה לא, להעביר את עם ישראל, כל אחד באופן פרטי, מה איפה שהוא צריך להיות ומה שהוא צריך לעבור, כדי למצוא את הבת מלך הפרטית שלו. היום מזרזים את הגאולה, אז הביאו את המכשירים, שזה ילך הרבה יותר מהר. פעם היה צריכים לנסוע, נסיעות, וזה היום לא צריך, אפשר לשבת בחדר, דל לדמות על דל לדמות, ואפשר לטייל כבר לעשות את כל המסעות בשנייה אחת, בתוך האתרים וכן הלאה. אבל כל המטרה שלנו זה לעבור את כל האתרים, שוב פעם, לא בכוונה ובמודע, מה שעבר כבר. ואז כל אתר ואתר שאדם ראה בחיים שלו, עכשיו הוא צריך להפוך את זה ללית אתר פנוי מיני, לראות את הבת מלך האמיתית שזה היה, בבחינת מה שהיה. ואז ברגע שהתגלתה לו, היא מתחילה להדריך אותו. ההדרכה שהיא מדריכה אותו, בספר ביאור הליקוטים הוא מסביר שיש לזה שתי פירושים. כי כשהוא הגיע לארמון של הלא טוב, זה למעשה המקום הכי נמוך שאדם צריך להגיע. וזה כל אחד יש לו את הדרכים, את ההשגחה הפרטית המיוחדת שלו. ברגע שאדם מגיע למקום הכי נמוך שהוא צריך להגיע, שם מתחילה הבת מלך להתגלות אליו. מה זה הגילוי של הבת מלך? הגילוי של הבת מלך לאדם זה שתי בחינות. אחד, זה שורש הנשמה של האדם מתחיל להעיר לו, שורש הנשמה של האדם מתחיל להעיר לו, ואז איך אנחנו מקבלים את זה? פתאום הוא מתחיל לחשוב על בורא עולם, מתחיל לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצה להתחיל להתקרב לתורה. זה, הרצון הזה, הראשוני, זה התנוצצות בעצם של שורש הנשמה של האדם, שעד אותו רגע היה חבוי ממנו. אדם לא הרגיש את זה, לא פעל שום דבר, הוא לא ידע בכלל שזה קיים בתוכו, ויום אחד פתאום הוא מקבל את ההתנוצצות הזאת. זה, הקדוש ברוך הוא מחליט מתי זה יהיה. זה נורא עלילה על בני אדם. רק הקדוש ברוך הוא יודע תעלומות שמחליט מתי האדם מקבל את הניצוץ הזה. זה בחינה אחת של גילוי הבת מלך. הביאור הליקוטים כותב שיש בזה עוד בחינה, שהצדיק האמת מתחיל להתגלות לאדם. זאת אומרת, בעצם התגלות שורש הנשמה של האדם והתגלות הצדיק האמת זה עינוח. זאת אומרת, זה שתי בחינות, אבל זה בא מאותו פעולה, מאותו בחינה, מאותו מקום. כי הצדיק האמת הוא מוסר את הנפש בשבילנו, שהשורש הנשמה שלנו יתגלה לנו, שלא נלך לאיבוד, לא נלך לאיבוד בעולם הזה. אז למעשה, שתי הבחינות של ההתגלות, הראשונה של הבת מלך, בחינה אחת זה שורש הנשמה של האדם מתחיל להתגלות אליו,
הבחינה השנייה זה הצדיק מתחיל להתגלות אליו. ואז או מצד שורש הנשמה או מצד הצדיק האמת, הבת מלך מתחילה להדריך אותו מה לעשות, איך להוציא את הבת מלך מהארמון של הלא טוב. היא מתחילה להדריך אותו, שזה כמו שאמרנו, זה בא משורש הנשמה שלנו או מהצדיק. ואז היא אומרת לו יסוד מאוד גדול, היא אומרת לו, אי אפשר להוציא, אי אפשר לך להוציא אותי אחת וכל השנה תתגעגע אחריי להוציא אותי, ובכל פנאי שיהיה לך, ובכל זמן שיהיה לך פנאי, תהיה רק מתגעגע ומבקש ומצפה להוציא אותי. למעשה, זה יסוד מאוד גדול. הנקודה הזאת, מה שהיא אומרת לו, זה יסוד מאוד גדול, שבעצם כל הבניין של העבודה, של המציאות שלנו, היסוד שלו זה הרצון. לכן היא מדגישה את זה בכמה מיני לשונות. רבנו מדגיש את זה בכמה מיני לשונות. שתתגעגע ו... מבקש ומצפה להוציא אותי. הרבנו מדגיש את הנקודה הזאת, שלמעשה היסוד של עבודת ומציאות האדם בעולם הזה, זה הרצון. כי הרצון הוא נובע בתוכנו, בעצם הרצון נובע מתוכנו בעצם משורש הנשמה של האדם. אנחנו לא יודעים, כי פתאום אדם רוצה. והרבה פעמים, אני חושב שאנחנו רוצים דברים טובים. לפעמים גם לא, אבל אנחנו נדבר על הבחינה שאנחנו רוצים דברים טובים. ובאמת, אם נשאל את עצמנו, מאיפה זה בכלל הגיע שאנחנו רוצים פתאום דבר טוב? פתאום האדם כוסף להיות צדיק, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה, מאיפה זה בכלל נובע? מאיפה זה הגיע בכלל? אף אחד לא יודע מאיפה זה הגיע. כי זה בא ממקום נסתר מאיתנו, זה נקרא משורש הנשמה שלנו. כי יש רובדים במציאות, בעולם, ובנשמה שלנו שהם נסתרים איתנו, אנחנו בכלל לא יודעים. הם חלק מאיתנו ואנחנו בכלל לא מכירים אותם. אז מדי פעם בפעם נשלח ניצוצות משם. אז כל המציאות של האדם, השורש זה נקרא מהמקום שהמציאות של האדם מתחילה. זה המקום הפנימי ביותר באדם, והגילוי, יש כמה גילויים מהשורש אלינו. הגילוי הראשון, ובעיקר הכי המשמעותי לעניין של הלכה למעשה ועבודה, זה עצם הרצון. כשאדם רוצה טוב, למעשה כל החיים שלו מתחילים להתנהל על פי הרצון הזה. זה לא בהכרח שהוא יראה מיד את התוצאות. זה לא שעכשיו הוא רואה, מיד הוא רואה את התוצאות. אבל צריך לדעת, כשיש רצונות טובים, כל החיים של האדם מתחילים להתנהל בכיוון אחר לגמרי. כי שורש כל מעשה, כל הבריאה של כל מעשה, כל פעולה, אין מצד הקדוש ברוך הוא, אין מצדנו, הכל מתחיל מהרצון. לכן רבנו ארי, כשמדבר על תחילת הבריאה, אז הוא אומר, מה הפעולה הראשונה שהתורה, תורת הארי, מגלה לנו שעשה הקדוש ברוך הוא בבריאה, עלה ברצונו לברוא את העולמות. לפני בריאת העולם, לפני חוכמת העולמות, לפני הכל, עלה ברצונו לברוא את העולם. לכן, גם מציאות חיינו, אנחנו גם יכולים לראות את זה. אדם בונה בית, והוא רוצה כך וכך שיהיה לו בבית. אם נחשוב, אם נתבונן, מאיפה בעצם התחיל כל תהליך של בניית הבית? מה היה הנקודה הפנימית הראשונה באדם שמעין זה כל פעולת בניית הבית התחילה בעצם? הוא רצה בית. הכל מתחיל משם. אחרי שהוא רצה בית, אז עכשיו אפשר לשאול למה הוא רוצה בית? הוא רוצה מנוחה. הוא רוצה מקום לנוח בו וגם שיהיה לו נוח בו. זה מנוחה ונוחות. הוא רוצה שיהיה לו שתי הבחינות האלה. יש לו רצון פנימי בתוכו, שהוא רוצה מנוחה ונוחות. מכאן, בסדר, איך משיגים מנוחה ונוחות? דבר ראשון הוא אומר, רגע, אוהל או בית? עדיף בית. אוהל פחות נוח. בית קטן, בית גדול. אם יש לו אפשרות, הוא יבנה בית גדול, רחב ידיים. אם הוא ברסלבר, הוא יוצא גיניים, עצים, להתבודד שם, מרפסת וכן הלאה. אז הכל בעצם מתחיל, הכל הפעולה של, עכשיו אנחנו נראה, נעבור ברחוב, נראה חברה קבלנית בונה בית. אם נתחיל להתבונן, ללכת שלב אחרי שלב אחורנית, מאיפה בעצם הפועלים האלה עכשיו עובדים פה? מה התחיל בעצם? הבעל הבית רצה שיהיה לו בית. אז זה דוגמה איך הכל מתחיל מהרצון. אז גם כך, ויותר מזה, זה ברוחניות. ברוחניות, הכוונה שכל המציאות הרוחנית שלנו, כמו בבניין הבית הגשמי, בבחינת הבניין הרוחני, הכל מתחיל מהרצון. אז היא אומרת לו,
אתה צריך להיות עקשן, חזק ומתמיד ברצונות. למה היא מדגישה לו את העניין הזה? היא אומרת, היא יודעת מה הולך להיות. היא יודעת, הולך להיות לך הרבה עליות וירידות, הסתרות וגילויים, פעם תצליח, פעם תיקשל. היא יודעת שזה לא לוקח יומיים להוציא אותה משם. הבת מלך, השכינה, שורש השמה של העם, יודע שזה לוקח הרבה זמן. לכן היא אומרת לו, גם שאתה בזמנים של הצלחה, גם אם אתה בזמנים של כישלון, לא משנה. מה היסוד שחייבים ללכת איתו כל הזמן, זה הנקודה של הרצון. זה, לכן אני מדגישה את, את הנקודה הזאת של הרצון. כדי לבנות את הרצון בצורה נכונה, לבנות את הרצון בצורה נכונה, זה, הרבנו אומר, צריך יישוב הדעת. מה הכוונה יישוב הדעת? להתבונן. שאני, לפעמים אנחנו נמצאים בתוך מהלכים, רצים, לחוצים, עמוסים, הרבה דברים עוברים עלינו, אין לנו זמן כל כך הזה. לכן כשיש פנאי, היא אומרת לו, כשיש לך פנאי, תעסוק בעניין של הרצון. מה הכוונה תעסוק בעניין? תתבונן בעצם מה אתה רוצה. ברגע שאתה נכנס לאיזה מסלול, אתה רץ בתוך המסלול הזה. אנחנו, לא, אנחנו לא רצים, מריצים אותנו. החיים מריצים אותנו בתוך איזה מסלול. אבל כשיש איזה קצת זמן, קצת פנאי, זה מה שרבנו קורא לזה התבודדות, יישוב הדעת, אז האדם צריך לחשוב בעצם מה התכלית של הכל. אם אדם חושב, הוא מיד מתחיל להרים אמברקס, מתחיל לרגע להתבונן, מה אני רץ אחרי שטויות? אנשים, כל מה שרצים, זה, הרבנו אומר את הלשון הזאת, מה שהעולם רחוקים מהשם מתברך, מהאמת, מחמת שאין להם יישוב הדעת. אדם רץ להיות מיליונר. בסדר, תהיה מיליונר. יש לך תוכנית שב-30 שנה הבא, הקרובות, זה גם כן, יש אין סוף ספקות, אבל בוא נגיד תצליח. תהיה מיליונר. נו, אז מה יעזור לך? אתה עכשיו אתה בן 30, תרוץ 30 שנה, תהיה מיליונר. מה יעזור לך על זה שתהיה מיליונר? זה יהיה לך, זה, תאילנדי, יהיה לך קל להזכיר אותו? שיקח אותך לטיול, לספור אוטובוסים, בתחנת אוטובוסים? האדם לא חושב בעצם, לאן בעצם אנחנו רצים? הרי אדם, רגע, תעצור רגע את המירוץ שלך. וכשאדם אין לו התבוננות, אז הוא גם נראה לו שהדבר שהוא הולך זה הדבר הכי חשוב בבריאה, הוא מוכן לשקר, לרמות, אפילו דברים יותר גרועים. תחשוב, מה אתה עושה? חפש כבוד, חפש ממון, חפש מעמד. אתה לא יודע שעוד כמה שנים אף אחד לא יסתכל עליך בכלל. אתה כבר, זה, כבר תהיה תורח על המשפחה שלך אפילו. ואדם לא חושב על זה, הוא חושב כאילו הוא הולך לחיות פה. אמרתי פעם למישהו, מילא, אם היינו כמו בדורות הראשונים, חיים פה 800-900 שנה, אני יכול להבין הגיונית, שווה 50 שנה למסור את הנפש, בסדר, יש לך איזה 750 שנה אחר כך ליהנות מזה. בוא נגיד שזה עוד יכול להיות עסקה משתלמת. אבל עכשיו, בזה, כמה שאתה רץ, חפש כבוד, חפש ממון, חפש הצרות של העולם הזה, אם תגיע לזה, קודם כל ספק אם תגיע לזה, גם אם תגיע לזה, כבר מה יהיה לך מכל זה? על מקל הליכה, אתה תלך לשיגונות שלך, לכבוד שלך. זה, ובאמת זה דבר פשוט, אם אדם מוצא רגע ומתבונן, זה דבר פשוט. לכן רבנו אומר, צריך לעצור, צריך ליישב את הדעת ולחשוב, רגע, לאן החיים האלה הולכים? אם אין עבודה, מחשבה, התבוננות על התכלית האמיתית של כל המציאות של העולם הזה, אז העולם הזה זה הבית משוגעים הכי גדול שיש בבריאה. מה הטעם בכל זה? אבל ודאי שברוך השם אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנחנו יודעים שכל זה זה בעצם הכנה. זה לא, פה חז"ל אומרים, אכן עצמך בפרוסדור שתיכנס ראוי לטרקלין. וזה בעצם חשבון הנפש האמיתי שאדם צריך לעשות. ואז כשאדם יודע, אם אני אצליח, אם אני אעשה, יתנהג כראוי, וילך בדרך של הצדיקים האמיתיים, אז אני זוכה לנצח נצחים, לטוב של נצח נצחים. בוודאי שאדם עושה את החשבון הזה, בוודאי שהוא מבין שזה עסקה הרבה יותר משתלמת. יהודי הוא סוחר טוב. השורש של אנחנו סוחרים טובים, זה בא מזה שאנחנו עושים מסחר ברוחניות. אנחנו מתבוננים על נקודות האמת. אז משם המשתלשל שאנחנו גם סוחרים טובים בעולם הזה. אז החיזוק של הרצונות צריך לבוא מתוך ההתבוננות, מתוך המחשבה, ולהבין אם אין בעצם משהו מעבר לעולם הזה, שום דבר פה לא שווה. זה פה גיהנום, זה הכל שיגעון פה מה שהולך. אבל אם אנחנו מבינים שכל מעשה טוב, כל התמודדות, כל תפילה, כל התגברות, כל מצווה, בונה את הנצח,
אז קודם כל נותן לנו כיוון, אבל אז זה מחזק את הרצונות שלנו. מחזק את הרצונות שלנו להבין שאנחנו הולכים בעצם למקום הרבה הרבה יותר טוב, שזה זה נקרא להוציא את הבת מלך מהארמון של הלא טוב. אז לכן העצה הראשונה שהבת מלך אומרת לו, זה הצדיק האמת אומר לנו את זה, שורש הנשמה שלנו אומר לנו, זה לא לעזוב את הרצונות הטובים. להתחזק כל הזמן ברצונות טובים. וההתחזקות ברצונות טובים, כמו שאמרנו, זה מתחיל ממחשבה והתבוננות, וחשוב וטוב להוציא את זה בפה. להוציא את זה בפה, הכוונה להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. בורא עולם, אתה האמת, אני רוצה ללכת בדרך שלך, תעזור לי, תוליך אותי בדרך שלך. גם אם האדם בעתיים, הרבה פעמים לא מצליח, הולך בכל מיני דרכים, קורא לו כל מיני, לא, להמשיך את העניין של הרצונות. ופה צריך לחדד איזו נקודה חשובה בדבר הזה, שכשאדם מתפלל על משהו ורוצה משהו, הוא מחכה שהדבר יקרה. וזה בצדק, אדם מתפלל ואדם רוצה, הוא רוצה דברים טובים, אז הוא רוצה שהדבר הטוב יקרה. אבל אנחנו צריכים לדעת ולזכור, גם אם אנחנו לא מקבלים את הדבר הטוב, עדיין, בשלב מסוים ודאי שנקבל את זה. רבי נתן אומר, רובה דרובה זוכים לזה בעולם הזה. ויש מעט שעליהם מתקיים, ובא השמש ותהר. מה זה בא השמש? ברגע שהוא נפטר מן העולם, הוא רואה את כל מה שהוא מקבל. פתאום מסתבר לו כל העבודה שהוא עשה כל ימי חייו, והוא לא ידע את זה. אבל בדרך אנחנו צריכים לזכור נקודה מאוד חשובה. כשאנחנו רוצים משהו ומתפללים על זה ומבקשים, יש בזה שתי בחינות. יש בחינה שאנחנו רוצים לקבל את מה שאנחנו מבקשים. אדם מבקש כדי לקבל, כי אנחנו מניעים שבורא עולם יכול לתת לנו את זה. אבל יש לפעמים הנהגה שהקדוש ברוך הוא לא נותן את זה. ויכול להיות, הכוונה לא נותן את זה, לא הכוונה לא נותן את זה בכלל. אלא זה יכול לקחת הרבה זמן. ובדרך אנחנו הרבה פעמים נחלשים. ואנחנו רואים שהתפילה לא התקבלה. אז פה צריך לזכור נקודה מאוד מאוד חשובה. עצם העובדה שאנחנו מתפללים ורוצים את הדבר, גם שאנחנו לא פועלים לקבל אותו, עצם התפילה והרצון הוא עצמו תיקון מאוד גדול. זאת אומרת, כשאנחנו מתפללים על דבר מסוים, אנחנו תמיד צריכים לזכור שתי דברים. דבר אחד, אנחנו רוצים את הדבר הטוב, אז זה בסדר. זה סיבה אחת שאנחנו מתפללים. סיבה שנייה, שעצם התפילה שאדם מתפלל, גם שהבקשה שלו לא התקבלה, זה עצמו טוב מאוד. למה? כי הקדוש ברוך הוא, הביא אותנו לעולם הזה שנדבר איתו, שנצעק אליו, שנתחבר איתו מתוך המקום. התפילה שלנו מפה מחברת אותנו בעצם עם בורא עולם. זה דרך החיבור. לכן תמיד צריך לזכור. אדם אומר, אני כבר 10 שנים התפללתי על דבר מסוים ולא קיבלתי את זה. אז הוא מרגיש הרבה פעמים מתוסכל. קודם כל, תהיה בשמחה שאתה 10 שנים מתפלל. עצם העובדה שאתה 10 שנים מתפלל, כבר אתה, זה כבר ההישג הכי גדול. ובאמת, עצם העובדה שאדם מתפלל, יותר גדול בעצם, מעצם קבלת התפילה, ששומעים את התפילה שלו. כי זה הדבר הכי גבוה, זה העניין של התפילה. והרבה פעמים, זה חז"ל מפורש, הקדוש ברוך הוא יוצר חסרונות בחיים שלנו, יוצר מצויות של חסרונות כדי שנתפלל. ואז הוא כל כך שמח מהתפילה שלנו, אז הוא אומר, רגע, אני אתן לו את מה שהוא רוצה, אבל אם אני אתן לו הוא כבר לא יתפלל אליי. לא, אז אני לא אתן לו. אני רוצה שהוא ימשיך להתפלל. אז הקדוש ברוך הוא תאב לתפילתם של צדיקים. למה האבות ואימהות היו עקרים? כדי ש... הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו אליי, 10 שנים, שיתפללו אליי, לא התייאשו. 10 שנים התפללו, אני אעשה להם נס, הוא יכול לעשות מיד. מה, אברהם לא מגיע לו אחרי 10 שנים תפילות, שהבקשה שלו תתקבל, שרה, רחל, רבקה, מה, לא, אבל רחל ורבקה. ודאי שכן, ודאי שהם צדיקים. הקדוש ברוך הוא אומר, אבל כשאתם מתפללים אליי, אתם מבקשים ממני, זה עושה לי כזה נחת רוח, כזה שמחה, כזה תענוג, אני אתן לכם, אז אתם תפסיקו להתפלל. אז אני לא אתן לכם, שתמשיכו להתפלל. אז אנחנו מתבלבלים, אז אומרים, רגע, אומרים, אבל אני מתפלל 10 שנים ולא קיבלתי, קודם כל תשמח על זה שאתה 10 שנים מתפלל. תבין, אם לא קיבלת, כנראה הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את התפילות שלך, לכן הוא לא נותן לך את הדבר הזה. זה, החסרונות בעולם הזה, זה
זה כדי שאנחנו דרכם נתחבר ונבין, יותר חשוב מעצם מילוי החסרון, זה עצם ההתחברות. לכן עצם העובדה שאדם מתפלל, זה השמחה שלנו. שזכינו לאדם אומר, 10 שנים אני מתפלל ולא קיבלתי. קודם כל, תרקוד ותשמח ותודה לקדוש ברוך הוא ש10 שנים אתה מתפלל. אחר כך נדון בזה אם היית צריך לקבל את זה או לא. הייתי דבר מאוד, סיפור מאוד יפה, סיפור אמיתי. אחד מהצדיקים הגדולים שהיו לפני דורות, בעל המגלה המוכות. הוא חי לפני קצת יותר מ-300 שנה בעיר שנקראת קרקוב. בפולין. וקראו לו רבי נתן שפירא, והספר שלו זה נקרא ספר מגלי עמוקות. ידוע שזה ספר מאוד מאוד עמוק. הוא היה צדיק כזה קדוש ונורא מאוד, בעל המגלי עמוקות. יום אחד הוא הודיע לכל אנשי קרקוב שהוא החליט לעזוב את העיר. ניסו לשכנע אותו, הוא לא הסכים להגיד למה הוא רוצה לעזוב, וגם הוא לא הסכים, והוא לא הסכים לשמוע בקולם. בשום פנים ואופן הוא החליט והיה לו תאריך ויעד שהוא עוזב את העיר. ככל שהתקרב הזמן, ממש תקופה של חודש, חודש וחצי לפני שהוא עוזב את העיר, פתאום הוא קם בבור, הוא אמר, יום אחד הוא הכריז, אני לא עוזב את קרקוב. פעם מאוד התפלו, מה היה? זה קודש הקודשים, המגלה עמוקות. למה החלטת לעזוב? למה החלטת להישאר? מה קרה? אז שאלו אותו, אז אמר להם, תראו, למה החלטתי לעזוב? זה סוד כמוס עימי, אם עדי אני לא רוצה, אני לא מוכן לגלות אותו. אבל למה החלטתי להישאר? אני אגיד לכם. אומר ככה, שהוא סיפר את הסיפור, אומר, שבוע שעבר הייתי בבית דין, הוא היה אב בית דין בקרקוב, הייתי בבית דין, ובא לפניי דין תורה. ומה היה הדין תורה? הדין תורה היה בין אדם עני ואדם עשיר. האדם עשיר, האדם עני היה תלמיד חכם, והיה עובד, היה עובד קשה לפרנסתו, היה עושה בייגלה, כאחים זה נקרא, זה לחמניות של, של, של אותו הדור. הוא ואשתו היו אופים מוקדם בבוקר כמה בייגלה, הוא היה לך מוכר אותם, והיה מתפרנס כמה פרוטות, וכל היום היה יושב ולומד. יום אחד העשיר הזה פגש את העני הזה, וראה אותו עובד מאוד קשה, והוא הכיר בו שהוא בעל מעלה, אז אמר לו, תשמע, כמה אתה מרוויח, כמה אתה מקבל מהעבודה הזאת שלכם? אמר לו, 5 זהובים בחודש, ומתפרנסים בקושי. אמר לו העשיר, אתה יודע מה? אני מוכן לתת לך 6 זהובים בחודש, עזוב את זה, שב רק ותלמד תורה. אמר לו, בסדר, חתמו הסכם ביניהם. חתמו הסכם משכר וזבולון ביניהם. אחרי חודש הם חתמו את ההסכם. בא אני להעשיר, הוא אומר, אני לא רוצה את ההסכם הזה. אני לא רוצה. אני רוצה לבטל את ההסכם. אל תיתן לי את 6 זהובים, ואני רוצה להמשיך כרגיל. אמר לו העשיר, למה? הוא אומר לו, ככה אני רוצה. העשיר אמר לו, לא, חתמת איתי על הסכם, אתה חייב לעמוד בהסכם הזה. אז לא, הם לא, היה ביניהם דין ודברים, החליטו ללכת לבעל המגלי עמוקות שיכריע אם אני יכול לבטל את ההסכם הזה. כשהם באו לבית דין, סיפרו את כל הסיפור הזה, שאלה, בעל המגלי עמוקות, שאלה את העני, אמר לו, למה ביטלת? למה אתה רוצה לבטל את זה? מה רע לך בהסכם הזה? אז אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך, אני, כשהייתי צריך למכור את הבייגלה, הייתי כל בוקר קם מאוד מוקדם, אני ואשתי, ואנחנו מתפללים שנצליח באפייה, כי אם יש לנו איזו טעות אחת, לא אפה לנו טוב, אין לנו פרנסה, אין לנו מה לאכול. אז התפללנו שנצליח לאפות את זה טוב. אחר כך, לפני זה התפללנו שיהיה לנו גם קמח טוב. גם לא פשוט בעניות שלהם נשיא קמח. אחר כך, אחרי שאפיתי, הייתי יוצא, הייתי מתפלל שחרית, הייתי הולך למכור את זה. והייתי כל הבוקר, הייתי מבקש מהשם, השם, תעזור לי שיבואו קונים וימכור, שיקנו את הבייגלי שלי ושיהיו מרוצים. עכשיו קיבלתי את הכסף, הפסקתי לעבוד עם זה, אני לא מחובר איתו. אני אומר, אני לא מחובר עם בורא עולם. לא מוכן בשביל כמה זהובים, לא להתחבר. אני רוצה לחזור לעבודה, לא רוצה כסף, רוצה לחזור לעבודה, כי אני לא מוכן להפסיק את ההתחברות שלי איתו. שמע את זה, אמר לגלי עמוקות, אז הוא אמר, אם יש אנשים כאלה בקרקוב, אני לא עוזב את קרקוב. אם זה הדיני תורה של קרקוב, אז אני לא רוצה. וזו הסיבה שבא למגלי עמוקות, לא עזב את קרקוב. אז לומדים מהנקודה הזאת, שבעצם אני זכה לעלות על נקודת אמת מאוד עמוקה. החסרון והקושי שהוא מתמודד איתו, בעצם, מה גרם? בעצם, גרם בעצם, חיבור מאוד מאוד גבוה עם הקדוש ברוך הוא. אז ההסתכלות כללית על הדבר הזה, העולם הזה זה הסתרה, זה טבע.
והעבודה שלנו זה להמשיך אמונה שהכל בהשגחה פרטית וכל לטבותינו לתוך ההסתרה ולתוך הטבע. זה בכללות העבודה שלנו. רבנו הארי, שכידוע גילה את כל סודות הבריאה, אז גם הלשונות של רבנו הארי זה לשונות שלא רגילים, אנחנו לא רגילים להשתמש בהם, מושגים של עולמות, ספירות וכן הלאה. ולמה הוא משתמש דווקא בלשונות האלה? זה לא בחוכמתו הוא החליט שזה ככה. המקובלים מסבירים שכך הוא קיבל מאליהו הנביא להשתמש דווקא בלשונות האלה. ויש למעשה תחילת הספר הגדול שלו, עץ חיים, הוא מסביר שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, הוא ברא את העולמות, זה נקרא בעיגולים ויושר. יש כזה מושג בקבלה, זה שהעולמות בנויים בסוד העיגולים ובסוד היושר. רבנו הארי קצת מסביר ורק כך תלמידיו יותר הרחיבו את זה. עיגולים זה הנהגת הטבע. זאת אומרת, מציאות העולם כפי שהיא, זה נקרא סוד העיגולים. לכן גם כשאנחנו מסתכלים למעלה לשמיים, לכוכבים, אנחנו רואים שהכל זה בעיגולים. הכל מסתובב סביב כדור הארץ בעיגולים. למה זה מסתובב? כי זה הטבע. הטבע הוא תמיד בצורה של עיגולים. גם כדור הארץ בגלל זה עגול, השמש מסתובבת בעגול, הירח מסתובב, הכל מסתובב סביבנו בעגול, כי זה בסוד העיגולים, זה סוד הטבע. והיושר זה ההתבוננות של ההשגחה הפרטית שיש בתוך העולם הזה. זה נקרא קו היושר. קו היושר זה בעצם לראות את ההשגחה הפרטית בתוך העולם שלנו. אז כתוב בספרים הקדושים שבחנוכה יש אחד מהבחינות של חנוכה, שקצת דיברנו שזה מתגלה הערה רוחנית מאוד גבוהה שנקראת הערת האור הגנוז. אחד הבחינות שלה זה לגלות את ההשגחה הפרטית שיש בתוך הטבע. בתוך הטבע. ויש גילוי מיוחד מאוד בחנוכה בתוך הטבע. אז יש איזה משחק שלא מובן למה הוא הגיע. יש כמה תשובות וספרות, אבל זה לא כל כך מובן. הכי לא מובן זה שצדיקים גדולים משחקים במשחק הזה. מה זה? המשחק הזה סביבון. הצדיקים גדולים היו סובבים. היו צדיקים שהיו מקפידים כל יום לסובב כמה פעמים את הסביבון. על הסביבון, מה כתוב על הסביבון? הראשי תיבות, נס גדול היה שם. מה? שם. אז אתמול הביא לי מישהו סביבון שהרב נתן לבן שלו השבוע, נתן לו סביבון, והיה כתוב שם נס גדול היה פה. הרב מחק פה וכתב שם. מה, למה, אם זה פה, אז פה צריך לכתוב פה, למה הוא מחק את הפה וכתב שין? אז קודם כל רואים שהלכה למעשה צריך להיות כתוב נס גדול היה שם. למדנו הלכה למעשה. מעשה רב למדנו שצריך להיות כתוב את זה ככה. אבל למה, מה זה משנה? ולמה צדיקים שיחקו במשחק הזה? אלא הסביבון זה כוונות מאוד מאוד גבוהות בסביבון. כשאנחנו מסובבים את הסביבון, נשים לב, כשאנחנו מסתכלים מלמעלה הסביבון, מה אנחנו רואים בעצם את צורת הסביבון? עיגול. זה סוד העיגולים. ואיך סובבנו את הסביבון? יש לו כזה צ'ופצ'יק, נכון? והצ'ופצ'יק הזה, שימו לב, זה קו. הצ'ופצ'יק של הסביבון זה בעצם סוד הקו שנכנס לתוך העיגולים. זה סוד האמונה שייחסת לתוך הטבע, לתוך ההסתרה של העולם הזה. הצדיקים שהיו מסובבים את הסביבון, הם כיוונו להמשיך את הקו לתוך העיגולים. להמשיך אמונה ולראות את ההשגחה הפרטית בתוך ההנהגה של הטבע. בסדר, אז למה צריך להיות דווקא נס גדול היה שם? כי נס גדול היה שם, זה יוצא בצירוף האותיות האלה, המילה גושנה. וכתוב עוד מעט, אנחנו אומרים בפרשת ויגש, הוא ישלח את יהודה לפניו להורות גושנה. הפשט זה לגושן. היה מקום במצרים שנקרא גושן. אז לגושן, במקום להגיד לגושן, אפשר לכתוב גושנה. בלשון שלנו, ידוע, היסוד הזה. אז זה הפשט שהוא שלח את יהודה. אבל יהודה הוא בחינת משיח בן דוד, וכל העניין של משיח בן דוד זה להורות איך להמשיך את הקו בתוך ההסתרה. לכן גושנה, הגימטריה של המילה גושנה זה בדיוק 358 משיח. לכן צריך להיות עם שין. זה הסיבה. שמסובבים, זה הכוונה השנייה. להמשיך אורו של משיח בתוך ההסתרה של העולם הזה, שזה קו היושר בתוך העיגולים. אז למעשה זה, בחנוכה יש בחינה שמתגלה את כל העבודה שלנו, הכוונה, מאירה כל העבודה שלנו כל השנה, כדי לתת לנו כוח
לכל השנה לעבוד את העבודה הזאת. מה העבודה? להמשיך קו היושר בתוך העיגולים. אמונה בתוך הטבע ובתוך ההסתרה. רק שהבנו מספר בהמשך שהשני למלכות לא הצליח. באמצע הסיפור הוא לא הצליח להוציא אותה, הפוך, הוא נכשל. ואז הוא נפל לשינה של 70 שנה, ושינה של 70 שנה זה נקרא שהוא נפל מכל ה-70 פנים של התורה. כבר לא היה לו חיבור עם שום דבר, לא היה לו חיבור עם אמונה, לא היה לו חיבור עם תורה, עם שום דבר. זה נקרא הסתרה שבתוך ההסתרה. ואז היא באה והשאירה לו את המטפחת שלה שהיא כתבה בדמעות שלה. ומהמטפחת הזאת, בסופו של דבר, הוא זכה למצוא אותה. זאת אומרת, המטפחת הזה המשיך בחינה. זה לקח עוד הרבה זמן. אבל המטפחת בעצם היה הכוח וההדרכה שלו, שבסופו של דבר הוא מצא אותה. המטפחת זה סוד גדול מאוד העניין הזה, ואז השם עוד נדבר על זה, אבל כשהעם ישראל בכלליות, או האדם באופן פרטי, נפל למקום שהוא כבר בחשיכה גמורה לגמרי, והוא לא כבר מוצא את הדרך שלו, הוא כבר לא יודע לאן ללכת, אז משמיים, השכינה, הקדוש ברוך הוא, השכינה, נשלח לנו בעצם מכתב. והמכתב כתוב על המטפחת של של הבת מלך, של השכינה, שזה הערה רוחנית מאוד גבוהה, שנשלחת לתוך הנשמה שלנו, וההערה הזאת בסופו של דבר גואלת אותנו ותגואל את כל עם ישראל. ההערה הזאת, בפרטות, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל באופן כללי, ההערה הזאת זה בחינת האור הגנוז, בחנוכה, בשעה שאנחנו מדליקים את הנרות, לכוון על האור הגנוז שבמטפחת של הבת מלך. זאת אומרת שזה, מה זה פועל? זה פועל פעולה בתוך הנשמה שלנו, פעולה מאוד מאוד גבוהה, מאוד עמוקה, מאוד פנימית. היא באה ממקום מאוד גבוה והיא פועלת פעולה מאוד פנימית. היא גואלת אותנו למעשה. ברגע שאדם קיבל את המטפחת, הוא כבר במהלך של גאולה. עכשיו רק צריך להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. כי אם לא, הקדוש ברוך הוא יכל עוד טיפה להעיר את המטפחת וזהו, היינו כולנו כבר בגן עדן. אבל אז לא היה בחירה ועבודה. מכיוון שהקדוש ברוך רוצה את העניין של הבחירה ושל העבודה, לכן צריך, זה, מגלים לנו את המטפחת ומכסים איתנו את המטפחת, ובחנוכה, העניין של הדלקת נר חנוכה ולכוון על זה. זה הכוונות האמיתיות של חנוכה, שמתגלה סוד המטפחת, שזה סוד האור הגנוז בנשמות של עם ישראל, שלנו, שאנחנו מקיימים את המצווה, שמדליקים את החנוכיה, וזה מתגלה בכלל נשמות ישראל, הסוד הזה של המטפחת, וברגע שמקבלים את זה, אדם יודע מיד את האמת. לכן הדור שלנו, ברגע שאדם יקבל את הניצוץ, הוא לא שואל שאלות פילוסופיות או מהותיות, יש בורא עולם, התורה האמת, זה לא השאלה של הדורות שלנו. ברגע שאדם יקבל את הניצוץ הזה, השאלות שלו, איך מניחים תפילין? לא אם צריך להניח תפילין, אלא איך מניחים תפילין? או איך מקיימים את המצוות? כי האור הגנוז מגלה את אמיתות האמונה והקדוש ברוך הוא והתורה מגלה לנו במקום כזה שאין לנו ספקות בזה. יש לנו קשיים ואחר כך להתמודד עם זה. אז המטפחת שהיא נותנת זה ברגע שעם ישראל הגיע למקום שהוא כבר לא יכול בכוחות עצמו להסתדר, הקדוש ברוך הוא מתגלה שם והוא מאיר לנו את הדבר הזה. עכשיו, ברוך השם. מה? בעצם מה שאנחנו מתפללים, רוצים, כוספים, זה כמו שהיא אומרת לו, תרצה, תחשוף, זה להתגלות האור הגנוז. וחלק מהתגלות האור הגנוז בשלמות זה בניין בית המקדש. בניין בית המקדש זה חלק מהמהלך הזה, למעשה שמתגלה. אז יש מקום בעולמות שנקרא י' ג' מידות של רחמים. זה נקרא בסוד התיקונים של דקנה דאריך, ככה זה בקבלה מובא כל המושגים האלה, וזה מתגלה בחנוכה. לכן בברכה שאנחנו אומרים להדליק נר של חנוכה, ברוך אתה השם, יש 13 תיבות, 13 מילים, וב-13 מילים האלה מתגלה היוד ג' מידות של רחמים. זה גם בכוונות של רבנו ארי, זה כתוב, לכוון את 13 מידות של רחמים בשעה שאומרים את הברכה הזאת. אנחנו אומרים את זה באופן כללי, שנדע שבשעה שאנחנו מקיימים את המצווה של הדלקת נר חנוכה, מתגלים היוד ג' מידות של רחמים. ובאמת, הרחמים, עוד מעט, בעזרת השם, אנחנו מקיימים בקרוב, אולי מחר בבוקר כבר, זה יתקיים.
אז בעצם זה רוח אלוקים מרחפת על פני המים להמתיק את מה שכתוב קודם, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. כי באמת הארץ מצד עצמה זה תוהו ובוהו. וכמו שהזכרנו קודם, התוהו ובוהו זה הכל בתוכנו. זה כל המלחמות, הסערות הרגשיות, הדיכאונות העצבויות, זה הארץ הייתה תוהו ובוהו. והרוח אלוקים, זה 13 מידות של רחמים, הוא ממתיק את זה. ואז אדם מקבל, פתאום נושב בתוכו רוח של רחמים, רוח של חסדים, נושב בתוכו. ומה אנחנו מצפים בעצם? שהרוח הזאת, שזה בעצם האור הגנוז, יתגלה בשלמות, בבריאה. בשלמות, בקביעות, בתמידיות, וזהו. וברגע שהוא יתגלה כבר, הוא לא ייפסק. יהיה רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.